תמונת הלוויין ולרמי וייץ באיסטנבול. ערב טוב רמי. כן, עוברים אלינו בזמן, הקבוצות כבר על המגרש, חימום אחרון, צלמים מסתלקים אל העמדות שלהם, ואנחנו סוף סוף יכולים לתת לכם גם את ההרכב של פנרבחצ'ה. יכולת פריסה, גם הוא יכול לנצל אותה, והנה עופר מזרחי, מחזיר את הכדור לקלינגר, עופר מזרחי מעל השער! יופי של התקפה של מכבי תל אביב, שני שחקנים מהירים, קשנסב ועופר מזרחי ניהלו את ההתקפה הזאת. המסירה האחרונה הייתה של קלינגר, הבעיטה של מזרחי, ותראו כמה שזה היה קרוב, והשער שאותו מכבי תל אביב כל כך צריכה כמעט והגיע. התקפה מהירה ומצוינת, והנה האוהדים האלה של מכבי תל אביב שכמעט ראו כאן שער. השד אינו נורא כל כך, וכמו שאתם רואים, מכבי תל אביב מצליחה לשחק בלי לפחד כל כך ממה שקרוי הר געש. יש כאן הרבה רעש, זו תופעה מיוחדת, אבל לא הכי נורא שבעולם. הנה הקודשה משתחרר, והקודשה ברק! עכשיו הקהל יגיד את שלו. אוקוצ'ה מכוכבי נבחרת ניגריה לקדם את פנרבחצ'ה צעד נוסף לעבר הצ'מפיונס ליג, כאשר הוא מצליח להכניע את אוברוב. 1-0. רק אמרנו שהקהל לא נורא, מה זה חשוב הקהל? אוקוצ'ה, ממנו צריך להיזהר, ואוקוצ'ה משתחרר, מצליח לעבור, הגלישה הזאת של שוהם לא מצליחה לחסום אותו, הוא משאיר את שוהם מאחור, מקפיץ פעם אחת עם הברך, בועט לפינה, ואוברוב מגיע מאוחר. 1-0. פנרבחצ'ה הלל, כדור לברוש הטריק שצריך להוריד אותו לברומר, ברומר יכול לבעוט עכשיו, אלון ברומר בעיטה חלשה, קצת יותר ערנות, קצת יותר זריזות, הוא היה יכול למצוא את עצמו במצב שהיה יכול להפסיק את הרשת של רושקו, אבל ראיתם איך הכדור ברח לו, ומה שיצא מזה זה כדור שמתגלגל לו לקרן. הנה הכדור בורח קצת, אילקר, שוב אילקר, הוציא את הכדור החוצה, והנה ההזדמנות, והכדור עדיין בתוך הרחבה, וקלינגר מתקשה שם להרחיק, וקצ'נסן מתקשה להרחיק, ופוליץ' עכשיו, והכדור בסופו של דבר יוצא לקרן. וואו! לחץ גדול של הטורקים, כאשר אנחנו דקה מעבר לדקה 45, ולמזלה של מכבי תל אביב הכדור הזה לא ברשת. שוב נמני בצד שמאל, מחצית הראשונה התלוננו שלא מפעילים אותו מספיק, הכדורים מגיעים יותר ויותר אליו. עכשיו ברומר לוקח את הבעיטה מרחוק, וראשתו עודף. אין שום שחקן של מכבי שהיה יכול לנצל את העדיפה הזאת ולדחוק את הכדור פנימה. אפשר להבחין שהתנועות ששמענו לשוער הטורקי נכונות, הוא מאוד מאוד חסר ביטחון, הוא לא יוצא לכדורי גובה בתוך החמש שלו. בוודאי אחרי בעיטת הקרן תהיה בערך רבע שעה לשחק. הנגיעה הזאת היא ניטל, ועל כך שרק השופט, למרות שהסוף כזאת מתעקשת להסביר לנו, הוא ניטל והכדור של הטורקים. נקודה שהשופטים יצאו לשים לב אליה רק בשבועות האחרונים, וקורא לי תגובות. רגע, הנה דריק, יצא, כן! אחת, טעות אצל הטורקים, ודריק מפקיע את שער השוויון. אני מציץ אל השעון, אנחנו בדקה 75, 15 דקות, הטעות היא של אילקר, ושער השוויון של אלי דריק. האם למכבי תל אביב יהיה הכוח להפקיע עוד שעה ב-15 הדקות האלה ולעשות את זה? הנה האוהדים של מכבי תל אביב ששמחים עם השער הזה.
והנה ההילוך החוזר של השער הזה, שמשום מה בדיוק נעלם לי מהמוניטור עכשיו, הטעות של אבקר, ודריקס מקדים את ראשתו שיוצא מן השער. הכדור נוחת בקשת בפנים, ואנחנו בשוויון 1-1. רענות יוצאת מגדר הגיל של דריקס, ששם לב לכך שאילקר מחזיר את הכדור. הוא היה בטוח שרוסו נמצא הרבה יותר קרוב אליו, אבל רוסו, דיברנו קודם על חוסר הביטחון שלו, רוסו ממש מגמגם בשער, הוא לא ידע לצאת, לא לצאת. אלי דריקס ראה את זה. עוד רבע שעה עכשיו, ומכבי בהרכב ההתקפי ביותר שיש לה. ומכבי סוחטת קרן נוספת, ושוב מראשו של אילקר. הנה שוב נותת אל השער הזה. יופי של תזמון ומיקום של דריקס, ששולחים את הכדור לרשת, ולמכבי תל אביב יש סוף סוף שער בגביע אלופות השנה. בואו נקווה שיהיה כאן עוד שער אחד. נותן את זה לאלון ברומר, ועומד צבייך. צבייך עושה לא טוב, אבל הכדור הולך עכשיו עם נימני, שרץ יחד עם צבייך. נימני עכשיו יחד לתוך הרחבה, עדיין נימני, שחר ליבו, החוצה! איך היה קרוב, איך כל איסטנבול עמדה והסתכלה על הפריצה הזאת של נימני, ונתן לו להתקבל. הוא עבר 4 שחקנים, הצליח לבעוט. יפיעה לא יודע מה שלושה מן השער, אבל נימני לא מצא את המסגרת. ונחבק שתנסה לנצל את העובדה שמכבי שואפת עכשיו לשער שני ולהפתיע אותה, אבל בינתיים ההתקפה מתנהלת לאט. ההגנה של מכבי נראית מסודרת. הלל לוקח, הרחקה לא טובה, זה לא טוב! אני כבר ראיתי את הכדור בפנים, פוליץ' במצב מצוין. תראה איך הכדור נופל לו לרגליים. הנה בא הבעיטה, והוא ברוב מצוין. בהילוך החוזר יותר אל השופט ההונגרי, והוא שורק. לפי שעוננו הוסיף דקה ו50, ומכבי תל אביב שהייתה קרובה, בעצם אי אפשר לומר שהיא עשתה את שלה, משום שהייתה צריכה לנצח כאן ולעלות לצ'מפיונס ליג, אבל היא עשתה תוצאה יפה ומשחק לא רע. 1-1 בסיום, והמנצחים האמיתיים הם הטורקים מפנרבחצ'ה. עוד מבט אל ברומר, שינסה עוד להקל את המשחק הזה, ובמיוחד את המשחק ברמת גן. ועל רקע הרעיונות האלה ועל השמחה של אוהדי פנרבחצ'ה שמדליקים כאן את האצטדיון, אני רמי וייץ אומר לכם מאיסטנבול, שלום, להתראות. אנחנו נשתמע ביום ראשון במנצ'סטר יונייטד נגד בלקבורן, ובינתיים אליכם לאולפן בהרצליה. תודה רבה לרמי. טובים, סדרה ישראלית. הלב נשבר. מכבי תל אביב הייתה קרובה היום יותר משהיינו קרובים אי פעם להגיע לבית הגמר של ליגת האלופות. נכון, גם כאן, כמו בשנה שעברה נגד גראסהופרס, בסך הכל מדובר בשער אחד ויחיד. השער שאותו מכבי תל אביב ספגה כאן בתל אביב. אותו דבר בדיוק כמו בשנה שעברה, גם אז היה שער מיותר מאוד שספגנו במשחק הבית, אבל זה לא היה דומה בכלל למשחק שראינו היום עם מכבי תל אביב, מכיוון שהיום ב-20 הדקות האחרונות מכבי תל אביב, אני חושב בפעם הראשונה מאז שאנחנו משחקים באירופה, הפגינה עדיפות מנטלית על היריב שלה. ראינו כאן את ברוז', ראינו כאן את ורדר ברמן. המשחקים נראו טוב, גם לפני שבועיים המשחק נראה טוב, אבל ב-20 הדקות האחרונות הטורקים היו על סף התמוטטות, ומכבי תל אביב עשתה את הדבר הנכון, הסתובבה את הבורג עוד ועוד ועוד, הפעילה את הלחץ על הטורקים, הגיע כמעט למצבים, אבל כמעט הטורקים יראו את מילאן ואת אייקס. אנחנו נראה את זה כאן בטלוויזיה.